לדבר, אני אדבר דווקא על ההיזכרות, מה שאצלי קרה, שאלו אותי למה כתוב על השלט שזה טרור. לפני כמה חודשים שהייתה מלחמה, אז המחבלים יצאו מהמנהרות ישר לבתים, ונורא נבהלנו ופחדנו ונהרגנו. אצלנו בבית המחבלים איתנו, ישנים באותה מיטה, הם אפילו חמודים. אז איך אפשר להיזכר שמגיל 6 עד גיל 16 נאנסתי מאבא שלי ואח שלי וסבא שלי, שהם היו המחבלים בתוך הבית, לדעת שהם מחבלים בכלל? וזה העיוות. אז אני מדורשת ומבקשת שמדינת ישראל, במקום לתת כל כך הרבה כסף לביטחון המדינה, אז הביטחון האישי שלנו במחבלים שנמצאים אצלנו בבית יקבל איזשהו מענה. תודה. אני ניצה סקולניק, אימא לשמונה ילדים. נכנסתי לכלא של גילוי עריות בבית הוריי מגיל 6 עד גיל 16. ברחתי מגיל 16 מהבית אחרי שעריתי מאבא שלי, מאח שלי, מסבא שלי, אני לא יודעת. ברחתי לעולם החרדי כי שם קיבלו אותי. בגיל 18 התחתנתי בשידור וחזרתי למעגל ההתעללות, כי בחרתי אדם שהתעלל בי בדיוק כמו אבא שלי, כמו אח שלי. השתחררתי מהכלא רק בגיל 40. בגיל 40 התחילו הזיכרונות לצוף, כמו אדוות עשן, דחוקים, כמו עולי רגל ממסע ארוך. לא יכולתי לזכור לפני כן, לא הגוף שלי ולא הנפש שלי היו יכולים לשאת את ההכרה שהייתי זונה בבית אבי. לא רציתי לזכור שהייתי בגיל 13 בהיריון מאבא, מסבא, וחוויתי הפלה ביתית עם מסרגות, משפילה, מסוכנת. ואימא אמרה, שאבא לא ידע. היא הרי ידע שאבא שוכב איתי, אבל שהוא לא ידע על ההיריון, כי אז הוא יהרוג אותי. היום, במקום הזה, מול בניין בית הממשלה, עומדת לפניכם אישה שנרצחה משך 10 שנים רצוף. רצח, אונס זה רצח של גוף ונפש. מאבא, מסבא, מאח. אני לא עומדת יחידה. אם הדין ניצבים כאן בשעה זו מיליוני קטגורים על עוולה שנעשתה בחריצת דינם. ורד לוי לדוגמה, זכרונה לברכה. הם לא יכלו כבר לקום על רגליהם, לשלוח אצבע מאשימה, מרשיעה, לזעוק נרצחנו, כי הם חדורי פחד, אימה. חלקם פין תקוע בפיהם, כמו סוכריה משתיקה. דמם מעורב בזרע, שתן וקי, ומישהו איים עליהם, שאף אחד לא ישמע. דמם זועק, אך קולם לא ישמע. ועל כן, כמי שחוותה גיהנום ורצח סדרתי, פיזי, נפשי, אני זועקת בשמם. אנא, במניעת ביטול חוק ההתיישנות, אתם חוצרים את דיננו במוות נוסף. אתם עלולים להשתיק אלפי ילדים, נערים, נשים, גברים לנצח, לקבור אותם בעודם חיים. שוב ושוב, ובעיקר לשחזר שוב את האונס שחווינו. לא ייתכן שבמדינת ישראל אין שופט אחד שלא נאנס, שחווה את חוסר האונים, את הזעם, את האימה, בדיוק כמו שיש שופט שאנס בעצמו. בהרצאה שהעברתי לפני כמה חודשים על נושא גילוי עריות, לצערי אני מתמחת בנושא, וחוק ההתיישנות בפרקליטות בבאר שבע, אני מקווה שלפחות אחד מהם שומע אותי, לפני פרקליטים ושופטים. ניגש אליי שופט אחרי הרצאה, מפאת כבודו לא אמר את שמו ואמר, את יודעת ניצה? בכל פעם שאני מתעסק עם תיק של נער, נערה שנאנסו, אני מגיע הביתה ומרגיש שאני חייב להתקלח, לשטוף את הידיים, לפני שאני נוגע בילדים שלו, בילדים שלי. אני יודעת שהוא התכוון לזה. הבטתי בעיניו ואמרתי לו, אתה כבוד השופט? שלא חווית מעולם אונס חש צורך להתאר? תאר לך אותנו. מסתובבות עם גבייה שרצחו בתוכנו, עם ריח של ריקבון, של זרע ושתן וקי, משך עשרות שנים, וזעם מכלה את גופנו יום יום. זו שמיכת הפוך שלנו בלילות, אותו פין של אבא ואח ודוד. זה סכין הרצח שחדרה פעם אחרי פעם לפי הטבעת, לפות שלנו, קראו אותנו והותירו אותנו מיותמים מגופנו ומההורים שלנו. האם לא ברור למה שמרנו משך שנים את הסוד? למה שתקנו? למה התמודדנו עם פרדוקס הנאמנות? למי יאמינו? לי יאמינו? למשפחה? למי יאמינו שאבא שלי עשה את זה? לי יאמינו לאבא שלי או למשפחה שלי? למי להיות נאמני בעצם, לעצמנו או למשפחה? מי יאמין לי שאבא שלי אנס אותי כל יום? כשאני העזתי וחשפתי בספר שכתבתי, שלום לך מסע קטנה, את השמות ואת כל מעשי הזוועה, החרימו אותי כל המשפחה, יש לי 10 אחים ואחיות, הם לא מדברים איתי, וזה היה אונס נוסף.
ואתם שאמורים להגן עלינו, גם במשפחה, מוקיעים אותנו פעם נוספת בחוק מטופש. אנחנו לא מתכוונות לשתוק. יש לנו מספיק כוח רצון, אהבה, אמונה שנצליח לשנות, כי אנחנו הציבור. תודה לזוהי המאממת, לכל המארגנים על הזכות לעמוד פה, להיחשף, לדבר. אני גאה במי שאני היום, ואני מוכנה להיות שגרירה לכל מי שרק חושבת, מרגישה ורוצה. אני לא שותקת יותר, ואתם תעזרו לנו. תודה.